בוקר טוב לכולם, שעומדים בעזרת השם בחלק ד' שהוא מספר 39, ואנחנו לומדים באות ו' בעמוד ר' מ' ג'. למדנו שהאור מקיף היותר גדול נמצא בחיצוניות הכלי, ששם הכלים זקים יותר. ראינו שהאור מקיף הוא עניין ההכרה. וזה כמו חומר, ההכרה. מה שאני מכיר מחוץ לעצמי, אני צריך להכיר, זה אני שמכיר. אבל בהכרה שלי, זה רק גירוי לתודעה להשתמש בה. להשתמש בידע הזה באופן הראוי והנכון. אבל אם יש לי הכרה של דברים שאין לי איך להשתמש בהם בתודעה נכונה, אני לא צריך את החומר הזה. זה חומר מיותר שמפריע לי. לכן לא כל הכרה, להכיר כל דבר זה לא טוב. יש דברים שצריך לרצות לא להכיר. לכן חז"ל לעתים אומרים לנו, לא להיכנס למשל לכנסייה. או לא, לילד לא היינו נותנים להסתובב במקום לא ראוי. למה? הוא צריך להכיר הכל? לא, לא צריך להכיר הכל. לא צריך להכיר את דברים שאין לי בהם שימוש, או דברים מיותרים, או דברים חסרי ערך. צריך לדעת את כל השירים, צריך לדעת את כל מה שקרה לרובן בכל שנות חייו, שמה אני צריך את הידע הזה. ומה אכפת לך שתדע? אומר, אני לא צריך. לא כל דבר טוב לדעת. משתמשים במילה לדעת, אבל זה נקרא להכיר, לא לדעת. לדעת זה להיות מחובר עם ההכרה הזאת, עם מה שאני מכיר, והיא כבר נקראת דעת. וכמובן שכשאנחנו מכירים דברים, אנחנו גם מכירים דברים בתת ההכרה שלנו, או דברים שהיינו מודעים שאנחנו מכירים, למדו, לא זוכרים אותם, אבל הם עדיין תמונים בתוכנו בתת ההכרה. וכשמזכירים לנו אותם, אנחנו זוכרים אותם שוב כמכירים או לא משתמשים. אבל יש גם דברים שאף פעם לא ידענו, והם נמצאים בנו כידיעה, כי הם חלפו ביעף לעינינו, לא היינו מודעים אליהם, אבל אנחנו מכירים אותם. לא התעכבנו כדי להכיר בהם, ראינו אותם, זה כמו שהלכת ברחוב, ראית מישהו, ואחר כך אתה שומע שהבן אדם הזה שם, עכשיו אני זוכר. אם היו שואלים אותי, לא הייתי אומר שראיתי אותו שם, אבל כשמדברים עליו, עכשיו אני מתחיל לזכור. אבל זה עוד יותר, יש דברים שאני אפילו לא יכול לזכור, שאני יודע, ואני מכיר אותם. יש לנו גבול באיזה מהירות אנחנו יכולים לקלוט לידיעה. ההכרה יותר מהירה מהידיעה. כי כלי יותר זך. ככל שהכלי יותר עבה, היכולת לקלוט בו יותר קטן. יותר איטית. לכן, בעיקר מה שאותנו עניין פה, זה שאנחנו אומרים מצד אחד, שהאור מקיף הוא יותר גדול. ולא הבנו, הרי האור פנימי יותר חשוב. השאלה ממה הוא יותר חשוב. אז הוא הסביר לנו, שיש חשיבות גדולה לאור פנימי, כי הוא מהווה את התכלית שלה רוצים להגיע והשיבות האלה לבביך. להתחבר לבורא, להתחבר לנותן המתנה. וחיצוניות הכלי, לכאורה מכילה אור יותר גדול. מה נכון? באמת מכילה אור יותר גדול, לכן היא באה מאוזן. אבל כדי לקבל את האור צריך להשתמש גם באוביות. לכן האוביות היותר גדולה היא יותר חשובה כשמקבלים את ההערה, כמובן כשזה בקדושה. אגב, אותו דבר בתומה, מעוררים את ההשתוקקות כדי לקבל את האור בפנימיות. אבל כמובן, בקדושה אנחנו מעוררים רק השתוקקות כזאת, שיכולנו לחבר אותה לנותן המתנה. אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. בשיעור הזה אנחנו לומדים באות ו'. הצבעת? לא? אוקיי. פנימיות הכלי, אומר לנו באות ו', יותר זכה מחיצוניות הכלי.
משום שהאור הפנימי מוגבל בה, הוא מקבל הערה שלמה. מה זה הערה שלמה? הערה שהתחתון שותף בה. לכן, בגלל שהוא שותף, אז ניתן לקנות את האהבה. לא כמו האור מקיף, שהוא ברק מהעליון. לכן ההערה לא נחשב, אינה נחשבת לשלמה. אם הוא יקבל את ההערה לפני שהוא יתחבר, אז יעבור על צמצום א', וזה אסור. אבל הוא אומר לנו, האור פנימי מוגבל בה, מקבל הערה שלמה. מה שאין כן נורא מקיף, מאיר ברחוק, ברציניות הכלי. מה זה ברחוק? ממטרת הבריאה לקבל את האור בפנימיות. משם. אנחנו למדנו בחלק א', שהאור שמתקבל באינסוף, הוא מסבב את המדרגה, ולמדנו שכשהוא מסבב את המדרגה, אז כל האור מתקבל כמו מבחוץ. ובזה תיארנו שהוא לא מקבל בתוכיותו. אבל בתוכיותו לא על דרך הציור. מה הכוונה לא מקבל בתוכיותו? לא מקבל מטעם עצמו, אלא מקבל מטעם העליון, כמו עובר. שלא מקבל מטעם המסכים שלו, מטעם היכולות שלו. ולכן, אנחנו אומרים שהוא מקבל, אבל מקבל, כמו באינסוף, לא מטעם עצמו. פה, אומר שכשאתה מקבל אור מקיף, זה לא מטעם המדרגה עצמה, היא לא עשתה מסך, לא עשתה זיווג דעקה, ולכן מקבל מטעם העליון. זה נקרא בחיצוניות הכלי. ואם תאמר, עוד דבר, זה היה הכותרת, מעין סיכום ראשוני למה שכתוב בפנים, אז נראה את דברי הארי הקדוש. לא יודע מה לעשות. ואם תאמר, כי עדיין יש להקשות ולומר, הרי בחוש הראייה אנו רואים שפנימיות הכלי זך יותר מחיצוניות. ואתה אמרת לי שחיצוניות יותר זך, לכן הוא מכיל אור יותר גדול. התשובה בזה הוא כך, כי אף על פי שאור פנימי קטן מאור מקיף, עם כל זה, להיותו מוגבל תוך הכלי, וגבול הוא דבר חיובי בעניין הזה, למה? כי הוא עושה גבול על מה? על הגבול של העיגול. איך עושים גבול על הגבול? בזה שאני לא מגביל את עצמי ברצון לקבל לעצמי. לכן, הכלי מקבל הערה שלמה ממנו. למה? להיותו מוגבל תוך הכלי, הוא מקבל הערה שלמה. אבל אור מקיף, אף על פי שהוא אור גדול, עם כל זה, אפילו שהוא אור גדול, כיוון שאינו דבוק ומצומצם עם הכלי, מה זה דבוק? בהשוואת צורה, נכון? השוואת צורה עם הכלי? לכן אינו מאיר כל כך בחיצוניות הכלי, כמו שמאיר האור פנים. מה זה אינו מאיר כל כך? מה, אין שם אור? מה אתם אומרים? מה הכוונה שהוא לא מאיר כל כך? אולי הוא לא מתלבש בו, הוא לא נכנס בו כאור פנימי, אבל הוא כן גורם לו לעשות תנועה. כן, אבל מה זה נקרא שהוא לא מאיר? הוא מאיר או לא מאיר? אתה אומר מה התנועה שלו, מה הכוונה מאיר או לא מאיר? על מה אנחנו מדברים תמיד? על התפעלות הכלי, נכון? אז מה שצריך לומר, ש...
שאין הרגש של הערה, אין התפעלות של הכלי מאותה הערה. לא שאין הערה, אין התפעלות מהערה. וזה הבדל גדול. מה כן יש? יש הערה, אין התפעלות ממנה. זה כמו אני רואה עכשיו עץ, לא מתפעל ממנו. בסדר, יש פה עץ. יפה מאוד העץ הזה, אבל אין לי התפעלות ממנו. אם אני לא מתפעל, אז הוא לא קיים מבחינתי. אז הוא קיים, כמו שאני יכול לראות אותך ולא להתפעל ממך. יש הבדל בין התפעלות לבין מציאות של קיום. ופה צריך לומר שעדיין אין מציאות של קיום. אין מציאות של הרגש. זה נקרא אינו מאיר. אין הרגש מצד המקבל. זה כמו שאני מרגיש, הנה יש פה תפוח, אבל אני לא אכלתי אותו. אני רואה תפוחים, אני הולך לחנות, אני רואה מלא תפוחים. אני רואה בחלון רבה מלא טבעות, מלא יהלומים, אבל זה לא שלי. מה זה לא שלי? לא יכול להתחבר לזה מבפנים. קניתי ספר, יש לי אותו, יש לי את כל המילים של הספר, אבל לא קראתי אותו. אבל כולם מונחים אצלי. יש לי מלא ספרים בבית. חמור נושא ספרים, אבל לא קראתי אותם. קניתי את הזוהר, שמתי בבית, יש לי סגולה, קניתי את פנחס הקטן, אבל בסוף לא עשה אותי ממש בריא, פנחס הזה, אבל יש לי. כן? אז למה הוא כן אור מקיף, גורם לי תנועה, אם אני בכלל לא מתפעל ממנו, ואני בכלל לא עושה לי שום דבר, אז למה אני כן כוסף אליו, רוצה את זה, זה גורם לי לעשות תנועה. זה מאיר, לא מאיר בכלל, מרחוק. אתה יודע את הקיום שלו, אבל לא את השכות שלו אליך. אתה רואה את הפוחים, מאוד יפים, על דוכן המוכר הירקות, אבל זה לא שלך עדיין. אתה צריך לשלם על זה, לקחת את זה, לשים את זה אצלך, לטעום, לקחת, לברך, לקחת חתיכה לאכול, ללעוס, ואז אתה תרגיש שהוא חלק ממך. הוא לא חלק ממך. לכן אני לא מאיר כל כך בחציונות הכלי, כמו שמאיר האור בפנימיות הכלי. ובזה יבוא הכל על נכון. דיינו, מה זה יבוא הכל על נכון? היו עמי בשותפות. אהבה חלוטה, שהיא נתן לי רק מהעליון, סופה להיפסד, להיות נפסדת. לכן צריך את השותפות של התחתון, ולא להיות, לומר, שהעליון ייתן לי. מה עשית בשביל זה? אתה לא שותף. זה לא כדאי לך, גם תקבל הרבה. עדיף קצת ממה שאתה עושה, מאשר הרבה ממה שאחרים עושים. נראה עוד נון למטה. ואם תאמר, למה לכתב? כי עדיין יש להקשות ולומר וכולי, הרי בראש הראייה. מקשה, אני קורא באות נון למטה. סליחה רגע, פמליקס שואל, איך להבין את נקודת ההפרדה בין הדבר שמבחוץ לעומת ההתייחסות הפנימית לדבר? הרי ברגע שהדבר הגיע אליי, כבר התייחסתי אליו. שאלה מצוינת. אפילו הוא שואל אותה על השיעור עצמו. תשובה, אנחנו מבדילים בין הסתכלות שלנו על המציאות לאיך אנחנו מתייחסים מבחינה פנימית למציאות. הכל זה התייחסות של האדם. רק בהתייחסות של האדם יש שתי צורות של הסתכלות. מהי המציאות, מה זה ואיך זה כלפיי. איך אני מגיב לזה. מה זה ואיך אני מגיב לזה. זה נכון שגם מה זה שייך אליי. או מקיף של ראובן, או לא מקיף של שמעון. ולכן שניהם יסתכלו על הספר, כל אחד יראה במציאות דבר אחר. יתוש רואה משהו במציאות, ואחר מסתכל על המציאות רואה משהו אחר. פיל רואה מסתכל על המציאות רואה משהו אחר מיתוש. אור מסתכל על הזכוכית רואה שהיא אווירה. יתוש מסתכל, או אדם מסתכל על הזכוכית רואה שהוא לא יכול לעבור דרכה.
אור יכול, הוא לא יכול. זאת אומרת, כל אחד רואה את המציאות באופן אחר, לפי המקום שלו. אז יש הבדל בין להכיר את המציאות לבין מה אני חי ממנה, איך אני מתייחס אליה נפשית. אני יודע שיש פה הרבה אנשים, האם לאהוב אותם או לא לאהוב אותם, זה התייחסות הנפשית שלי. ההכרה היא עוד לא התייחסות נפשית, עוד לא עשיתי על זה זיווג דהכרה. אוקיי. מה קשה? סוף סוף אנו מוצאים את חיצוניות הכלים, שהם חשובים פחות מפנימיות הכלים, ואינם מהירים כאותם. ואם חיצוניות הכלים הם מקבלים מאור מקיף, שהוא אור גדול מאור פנימי, היה צריך להיות בהפך? זו השאלה. היינו רוצים לומר שחיצוניות הכלי יותר חשובה. מה שאתה מכיר יותר חשוב ממה שאתה עושה מבחינה פנימית. זה הרבה פעמים שואלים על משרד החינוך, על מערכת החינוך. מה מלמדים את הילדים? רוצים שהם ילמדו הרבה חומר, שיכירו הרבה. רגע, למה אני צריך להכיר כל כך הרבה? למה כישורי חיים? איך להתייחס לחיים? איך להתייחס לחברות? איך לחשוב? למה את זה אתה לא מלמד? למה אתה מלמד אותם על פנימיותם במקום ללמד כל כך הרבה חיצוניות? אז כל מי שמדברים איתו על חינוך אומר, נכון, נכון, באמת ככה צריך. אבל זה פחות נעשה. אולי יש דרישה יותר גדולה כרגע, כמו שפותחים כל מיני סוגי בתי ספר, אבל באמת צריכים לפתוח בתי ספר כאלה, שעובדים יותר על צורת ההתייחסות שלנו לדברים, ולא רק להסתכל שאני יודע הרבה דברים. כמו למשל מלמדים את הילדים, אומרים להם, תשננו, תדעו הרבה תורה. שנינו, תגידו את הפסוק עוד פעם ועוד פעם. כדאי? לא, לא כדאי. מה זאת אומרת לא כדאי? מה, זה לא טוב לדעת הרבה? זה טוב, אבל כשזו, זה, על זה הדגש, זה רק תפיסה חומרית. לדעת הרבה חומר. זה טוב מצד אחד, אבל מה מהתייחסות הנפשית? למה על זה לא שמים דגש? מילא היית עושה 3/4 התייחסות נפשית, רבע חומר, חצי, חצי. אבל למה? 90% ללמוד חומר, והתייחסות נפשית רק כשעושים בעיות. עושים בעיות, אתה צריך לראות. וכשמגיעים כבר להתייחסות נפשית, אז מה ההתייחסות הנפשית? להכיל אותו, לתת לו קצת להפריע, להבין אותו, זה ההתייחסות הנפשית. איך חושבים, מה זה אהבה, מה זה יחד, מה זה פרגון לחבר, למה לא מתחילים את היום בפרגון הדדי אחד לאחר? זה היה רק משהו מהצד, משהו שכואב לי. אז דיברתי עליו, אבל זה לא לגמרי. זה סתם סטייה שלי, לא בסדר. הלאה. עוד סמך. עם כל זה, להיות מוגבל תוך הכלי. עוד סמך. כלומר, בפנימיות, להיות קומת האור מדוד ומוגבל. בעוביות הגדולה, יותר שבכלי, בקדושה. אם יש לי מסך שיכול להפוך את העוביות לכלי שבא על מנת להשפיע, באופן שאם עוביותו הייתה פחותה, היה משתמש בפחות רצון, היה שיעורו פחות. לפיכך, נמצא העוביות שבכלי מקבלת הערה שלמה. שהרי העוביות אינה מחשכת כלל על האור. כמו שראינו, שככל שהעוביות יותר גדולה, למשל בבחינה הדלת, אז קומת האור שהתקבלת במדרגה יותר גדולה. אם הזיווג דעקה, דהיינו, היכולת להשתמש בעוביות רק של בחינה ג', אז האור המתקבל הוא רק אור של בחינה ג'. וכן הלאה. אז אומר, הרי העוביות אינה מחשכת כלל על האור, אלא אדרבה, היא מגדלת אותו. ועל כן פנימיות הכלי זכה מאוד, אף על פי שהאור הוא קטן. אז שימו לב מה הוא אומר. כשאתה משתמש בעוביות גדולה, אז הכלי הוא זך מאוד. פנימיות הכלי, כשמשתמשים עם עוביות גדולה, היא מאוד מאוד זכה.
במה היא זכה? הרי זה הרבה אתה אומר לי, למה אתה אומר לי זך? במה היא זכה? בצורה. בצורה ולא בחומר. היות והצורה היא בעל מנת להשפיע. ובה יש הפרשי מדרגות. ככל שהבעל מנת להשפיע היא עלוביות יותר גדולה, צורה זו יותר זכה. למה? ככל שלבן אדם יש עוביות יותר גדולה, אז העוביות היותר גדולה מכריחה אותו, אם הוא רוצה לוותר עליה ולבוא איתה ליחד, אז הוא צריך להתאמץ יותר לבוא ליחד. המאמץ היותר זה שיפסיק להיות קמצן ויתן מעצמו, ואז יוכל לוותר על עצמו, לעשות גבול לעצמי, הוא יוכל לבוא יותר ליחד, זה יותר זך. זה ברור הנקודה הזאת. הבנת, אדיאל? אז למה אתה לא שואל? עוד עין. אף על פי שהוא גדול, עם כל זה, כיוון שאינו דבוק ומצומצם עם הכלי. אומר בעוד עין, כלומר, כיוון שאין שם כלי המשכה להמשיך את אור הזה מבחינת זיווג דרכה, שהזיווג דרכה מייצר כלים דהשפעה, כי על כן אין האור מתלבש בפנימיותו כנל, ולפיכך אין האור הוא דבוק עם הכלי. משום שהאוביות הקטנה הנמצאת בהכרח גם בחיצוניות הכלי, יש בה משום שינוי צורה כלפי האור הזך לגמרי. מה זאת אומרת שהאוביות הקטנה נמצאת בהכרח גם בחיצוניות הכלי? כי אחרת, אם אין קצת אוביות נוגעת, כמו שפליקס שאל קודם, זה אני שמכיר את הדבר. זה נכון, כי אם לא, אין שום תפיסה בהערה, אם אין שום אוביות, אין שום יחס. אז הוא אומר, אין האור דבוק עם הכלי משום האוביות, הקטנה נמצאת בהכרח, גם בחיצוניות הכלי יש בה משום שינוי צורה, כלפי האור הזך לגמרי. והוא לא עושה עליו זימוק דעקה, ויש קצת אוביות, אז יש שינוי, אז הוא לא יכול להיות דבוק. באופן ששיעור האוביות, המעטה אפילו, אני נמצאת בחיצוניות הכלי, מקטנת את האור. מה זה מקטנת את האור? תפיסת הכלי את האור, את זה היא מקטנת. איך תופסים את האור? על ידי האוביות. אבל בכלי חיצון, האוביות היא לגריאותה. כי אין מסך. אז האוביות דווקא בגלל הצמצום מרחיקה את האור. מרחיקה הכוונה אין השוואה הצורה. בפנימיות למדנו שמשמשת לבניית כלי דאור חוזר, ולכן היא למעליותה. בפנימיות אני אומר, ככל שיש לי אוביות זה טוב, אבל אפילו המעט חיצוניות, מעט אוביות שיש בחיצוניות, היא מרחיקה את האור. זאת אומרת, הוא לא יכול להיות דבוק. אז אני מכיר, והוא נראה לי מרחוק. אני רואה שיש פה עץ דקל, אבל זה רחוק ממני. אם אין לי אפשרות לעשות עליו זיווג דעקה, אין לי איך לשלם עליו, הוא לא חלק ממני. ואם היה זך יותר, היה מקבל לו מקיף גדול יותר. לפיכך, כל חיצון אינו זך כל כך. אפילו שהוא זך יותר מהפנימיות, אותו מודדים על פי החומר ולא על פי הצורה. ואת הפנימיות מודדים על פי הצורה, והצורה היא זכה, אז יוצא שהפנימיות יותר זך מצד הצורה. גם אם הוא עבר מצד החומר, זה לא מפריע לנו, כי מודדים אותו על פי הצורה. ואז יש לו השוואה הצורה. אבל החיצון אין לו השוואה צורה, כי לא עשינו לו זיווג דעקה. אז גם אם הוא זך מבחינת החומר, זה לא עוזר לי. גם אם העיגול הוא זך מאוד, הוא לא מקבל את ההערה. לכן הוא רק מכיר אותו, זה נקרא הערה מרחוק. כי האוביות שבו ניכרת לגירעון גדול, הנפרד מהאור ואינו מתחבר עמו.
והכן אף על פי שאורה גדול אינו מאיר. שימו לב שהוא מבדיל בין המושגים, אור גדול למאיר. הוא יכול להיות אור גדול, אבל הוא לא מאיר לי. הוא אומר, תשמע, אבל זה דבר פנטסטי, אבל אני אשלם עליו, מה זה עוזר לי? אין לי לעשות עליו זיווג דעקה. מאיר הכוונה, ביחס לאוביות של המסך, שאני יכול לעשות עליו זיווג דעקה, ואני יכול להתחבר עליו. לכן הוא אומר, על כן, אף על פי שאורה גדול, אינו מאיר כל כך בחיצוניות הכלי. כמו שמאיר אור פנימי בפנימיות הכלי. אז אומרים לך, תשמע, זה דבר גדול, אבל אפשר לעשות עליו זיווג דעקה? יש לך את הכלים האלה, יש לך את המסך, אם אין לך מסך, מה זה עוזר לך שיש הרבה? תיסע לחוץ לארץ, יש שם קניונים עצומים, אבל אין לי כסף לקנות. גם לא מוכרים שם את הדברים שאני רוצה. לא ברור לי מה, איך נעשה המעבר הזה באדם מאור מקיף לאור פנימי. ואיך זה זיווג דקה. מה זאת אומרת? איך זה, איך המציאות, איך עץ דקל הופך להיות עכשיו אור פנימי שלי ולא אור מקיף? כשאני מתייחס אליו, על ידי זיווג דקה, אני שואל איך אני, הראייה של העץ דקל מאפשרת לי להתחבר יותר למי שנתן לי אותו. אז מה הכלל, מה הכלל של של המעבר הזה? זיווג דעקה. אני קודם כל צריך לדעוק כמה אני רוצה אותו. ככל שאני רוצה אותו יותר, אני מוכן לוותר על הרצון הזה בשביל היחד. ואחרי שוויתרתי על הרצון, מצאתי את האידיאל, אז על ידי האידיאל הזה, אני יכול לעשות את הזיווג דעקה. הרי למדנו שזיווג דעקה הוא יכול להיות שלם רק אם, כמו שאתה רואה פה בציור, שהאור העליון הגיע, שהוא גם מקיף בהתחלה. ואז דחית אותו כדי להיות יכול לבדוק מה האידיאל שלך. כי האידיאל שלך היה התחברות. אני רואה את סדקל, ואני שואל, רגע, וואו, איזה יפה. אפשר לקחת אותו הביתה? אפשר לאכול מהתמרים שבו? אז אני אומר, רגע, אני מבין שזו ההשתקות העצמית שלי. ווואו, התמרים האלה נראים ממש עסיסים וטעימים. האם אני יכול לוותר עליהם? דיינו לעשות עליהם אור חוזר הנדחה? ככל שאני אוהב אותם יותר, ככה יותר קשה לי לדחות אותם. אבל אם דחיתי אותם, יכולתי להיכנס לשקט פנימי, להסתכל לאידיאל שלי, שרציתי יתר דבקות, למרות ההשתוקות הגדולה שלי, שאני יודע לעצור את הרעש, להגיד, אני לא מסכים. אז יש לי מקום להתבונן ולמצוא את הרצון הפנימי הזה שלי. זה נקרא זיווג דעקה. להפוך את הרצון שלי. לעשות היפוך. אני לא ההשתוקקות שלי. אני הרצון שלי לדבקות בהשם. זה אני האמיתי שלי. ואז אני מוצא את זה. כמה שמצאתי את זה, מצאתי את הצורה שבאמנת להשפיע על הרצון הזה. וככל שהרצון יותר גדול, הצורה יותר זקה או פחות זקה. כל שהרצון יותר רבה, צורה יותר רבה או יותר זקה? הצורה זקה יותר, צריכה להיות. באור הפנימי. הצורה, כשהאוויות היא גדולה, הצורה היא זקה, אחרי שעשיתי זיווג דעקה עליה. צורה זקה או רבה? זקה. נכון. נכון, יותר זקה. מה? בצד הצורה. ככל שאתה משתמש בהשתוקות יותר גדולה, אם אתה נותן אותה ליחד, הצורה היא יותר זקה. אבל אם אתה לא נותן אותה ליחד, היא צורה מאוד עבה. אז למה אנשים מפחדים מהשתוקות גדולה? כי הם פוחדים, אולי לא יהיה לי מסך לעשות על זה זיווג דעקה. וזה באמת מפחיד. לא מתוצאות חיצוניות מה יגידו עליי. אולי אני באמת לא יכול להתחבר, אולי לא רוצה להתחבר, אולי לא מוכן מספיק להתמסר ליחד. כן, בבקשה. אני רואה לפי הציור שהאור מקיף בעצם אחרי שיש זיווג דעקה, אז
אז יש את הבחינה של אור מקיף שהוא לא מתקבל בכלי שעשיתי. אז אתה לא רואה את זה. אתה לא רואה את זה. גם האור העליון נקרא מקיף. רק הבדלנו, כתבנו פה מקיף, כדי להבדיל אותו מאור ישר, אז כתבנו פה מקיף. אבל גם בעיגולים יש אור מקיף. עוד לפני בכלל שעשינו קו. אז זה לא ראייה מהציור הזה לכל החוכמה. פה באנו להדגיש משהו מסוים, אז לא ללמוד מהפרט הזה על כל הכלל. יש רעיון, מה זה אור מקיף. אז בואו נעשה סיכום. אתה רוצה לשאול, בבקשה אילן. הרב, אנחנו רואים שבעצם התנועה מהאור מקיף לאור פנימי. יש תנועה הפוכה גם? זה יכול לקרות דבר כזה? מה שנתקבל בפנימיות זה כבר שלי, לא... כן. כמו שראינו, למשל, בביטוש. אחרי שהיה ביטוש, שלא מקיף באור פנימי, אז מה שהיה לי בפנים יצא. מתי יוצא האור מהמדרגה והוא כבר לא יכול להתקבל בפנימיות? כשאיבדתי את הזכות של אותה אוביות. מה גורם לי לאבד אותה? כי את מה איבדתי? המסך, אתה יכול... מה במסך? תגיד כוח העיכוב. כוח העיכוב שבמסך. נכון. בגלל שאיבדתי את כוח העיכוב, אז אני חושש. אולי אם אני אקבל, אני לא יהיה מספיק זך, לא יהיה לי כוח העיכוב, ואז אני אקבל במנת לקבל, ואני חושש, אז אני הולך מהמדרגה. אז אני מוותר על הפנימיות, ואז אני לא... אין לי צורה מספיק זכה. יש לי אור חוזר. יש לי אור האב, אבל לא מספיק זך. זאת אומרת, אני מבין שאדם צריך לשמר את המקום הזה כל הזמן, צריך לשמר עליו שלא... כן. עשית עליו כולם זיווג. כמו במכונית מרוץ. כל הזמן ידיים על ההגה. רגע אחת אתה מסתכל על הצידה, אתה מתהפך. תודה. עוד שאלה. אתה מרוכז בדרך השם. אי אפשר ללכת בדרך השם. אני הולך, ברוך השם. פעם אמרתי שאני צדיק, ומעכשיו אני צדיק כל הזמן. כל הזמן צריך לעבוד, ברוך השם. לא משעמם בצדיקות. ככה אומרים הצדיקים. צריכים להקשיב להם. כן. תודה. עוד שאלה אפשר? אני שואל לגבי... בעצם המטרה שלנו כנברא, שכל האור מקיף יהיה אור פנימי. כן. זה מטרת הבריאה, אנחנו קוראים לזה, או ש... לא. אז מה ההבדל בין זה למטרת הבריאה? מטרת הבריאה זה להשיג כלים דהשפעה. יש מטרת הבורא, להיטיב לנברא. יש מטרת הבריאה, להשיג כלים דהשפעה. כן. זה, מה כן? לא, אז זה בדיוק... זה מטרת הבריאה לקבל את האור, לא. זה מטרת הבורא שהתקבל האור, לא מטרת הבריאה. מטרת הבריאה זה משהו אחר, מטרת הבריאה זה להכין כלים די השפעה. אבל ברגע שהכנתי כלים די השפעה, אז כל האור מקיף, הוא הופך להיות... נכון, אבל אני לא עושה את זה כדי שהאור יתקבל. שאלה מה הכיוונות שלי, אצל הבורא, הכוונה שלו, לתת לי את האור. הוא רק עוזר לי להכין כלים. אבל זה לא המטרה שלו, זה המטרה שלי, הוא רק עוזר לי. כי אני תרמח כזה, עובד לאט, לא יודע להזיז את עצמי, אז זה עוזר לי. מזל שהוא עוזר לנו, אם אולי הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אבל מצד האמת, הוא עוד שלא את העבודה שלו עושה יפה מאוד. העבודה שלו, להשפיע את האור. הוא משפיע את האור. וכאשר כל האור מקיף כבר יתקבל באור פנימי, כמו בגמר תיקון, מה אז יחליף את התפקיד שלו? מה... אמרנו שאנחנו במכונית מרוץ, לא? אוקיי. בסדר, זה חוזר השאלה. תפקיד לא נגמר. כל הזמן יהיה זיווג דקה. שואל פליקס, לא הבנתי מה הגירעון באוביות שיש בחיצוניות הכלי. הגירעון הוא שזה אוביות, שהאוביות הזאת זה כמו אוביות של עיגולים. והאור שונה בטבעו, אין לו השוואה צורה עם אוביות. אז אוביות, האור לא יכול להתאפס באוביות כזאת. אז היא מרחיקה אותו. אז איך האוביות הזאת כן יכולה לשמש בפנימיות הכלי ובחיצוניות הכלי? לא. כי יש לה צורה בעל מנת להשפיע, והיא מתקבלת בצורה בעל מנת להשפיע. ומה הצורה של האוביות כשהיא בחוץ, אם לא עשינו לה זיווג דקה, בעל מנת לקבל? אז האוביות הזאת היא לא יכולה להתחבר עם האור, כי מה שמתחבר עם האור זה הצורה. והצורה של האוביות, אם לא עשיתי עליה מסך,
ולא נתתי לעובדת הזאת צורה של הבהמה להשפיע, אז הצורה של הבהמה תקבל. אז העובדת הזאת לא יכולה להתחבר עם האור. סיכום. בשיעור הקודם, ראינו שמצד אחד הוא מקיף גדול יותר, והוא נמצא בחיצוניות ששם הכלים זקים. אבל ראינו שזה רק ההכרה שלי. זה רק חומר גלם. זה לא עדיין הפנמה של הדבר ולא חיבור איתו. ולכן ההכרה אין די בה. אלא שצריך גם שאני יהיה מחובר עם הדבר. להיות מחובר עם הדבר, זאת אומרת שהדבר צריך להתפשט אליי ללב. זה כמו בני אדם שלומדים מבחינה טכנית הרבה מאוד חומר לימודי, אבל זה לא מתחבר להם ללב. ובסופו של דבר צריך לעשות עבודה שבלב, שהיא תפילה, והשיבות האלה לבביך. התפילה היא נועדה שכל מה שלמדתי ייכנס לי ללב. ולכן, בשיעור הזה של היום למדנו, שלמרות שאמרנו שפנימיות הכלי משתמשים בה בעוביות, והיא עוביות יותר גדולה, עכשיו הוא בא ואומר לי היום, רגע, היא יותר זכאי, לא יותר רבה. התכלית. שיעור קודם אמרת לי, לפני שני שיעורים אמרת לי שהיא יותר רבה, שבפנימיות יותר רבה. ואפילו שאלנו על זה שאלה, אם פנימיות הכלי היא יותר חשובה, אז למה היה זירנפין שהוא יותר רבה, הוא בונה את הפנימיות. והבינה בונה את חיצוניות הכלי, כי היא יותר זכה. אם היא יותר זכה, הייתי מצפה שתהיה בפנימיות הכלי. הוא אומר לא, חיצוניות הכלי יותר זך. עכשיו אתה אומר לי שדווקא פנימיות הכלי היא יותר זכה, מאשר חיצוניות הכלי. תשובה, קודם דיברנו על החומר, עכשיו אנחנו מדברים על הצורה. בחיצוניות הכלי הוא אומר, האור לא דבוק בחיצוניות הכלי. הוא נמצא ולא דבוק, מאיר מרחוק. מה מייצר דבקות? השוואה הצורה. מה הצורה של הבינה למשל שנמצאת ברות? יש לו קצת עוביות. איזה עוביות של בנת לקבל? אפילו אם יש לו מעט מן המעט שבן אדם תקבל, אפילו אם הייתי אומר שהחיצוניות היא כתר. עדיין אם זה כתר, גם אם זה כתר, אז יש לזה עוביות. ואם יש לזה עוביות, אז זה כבר רחוק. עוד פעם. בפעם הקודמת, אמרנו שהכלי של האור מקיף הוא יותר זך, והכלי של האור פנימי הוא יותר רבה. היום הוא אומר לנו הפוך, שהכלי של החיצוני של האור מקיף הוא יותר רבה, והכלי הפנימי הוא יותר זך. דברים סותרים. אומר לו, לא סותר, צריך לראות כל דבר מה דיברנו. כשדיברנו בשיעור הקודם ולפני שני שיעורים, דיברנו על החומר. עכשיו מדברים על הצורה. מה הכוונה? אנחנו למדנו כלל. אם יש השוואת צורה בין האור לבין הכלי, אז האור מתלבש בכלי. אם אין השוואת צורה, הוא לא מתלבש בכלי. כל החומר, הצורה שלו, צורה בלואה בחומר, מה הצורה? בעל מנת לקבל. אז אומר, אתה מדבר איתי על בינה שהיא יותר זכה מזירנפין. אבל הבינה הזאת היא, גם אם היא מאוד זכה, ואפילו אם היית אומר לי כתר, ששם רק שורש לא עוביות, ואפילו אין עוביות ממש, אפילו שורש לא עוביות, עדיין האור לא יכול להתלבש בו, כמו בכלים דיגולים. זה לא משנה שהכלי דיגולים יכול להיות מאוד מאוד זך. עדיין הוא לא יכול להתלבש בו, אלא מאיר בו מרחוק. ולכן, מצד
מצד הצורה, אז הצורה היא יותר עבה בחיצוניות הכלי, ולכן לא מקיף, לא נדבק בכלי. לעומת זאת, בפנימיות הכלי, למרות שהעוביות של החומר היא מאוד גדולה, אבל בגלל שעשינו זיווג דהקאה, אז נתנו לחומר הזה צורה זכה. ולכן יכולתי לקבל את האור בפנימיות. עוד נקודה אמרנו, שככל שהעוביות יותר גדולה, ועשיתי עליה זיווג דהקאה, אז הצורה שבאלמנת השפיעה יותר זכה. בעצם יש פה חידוש. אנחנו לא אומרים צורה באלמנת להשפיע, זה עד היום היה באופן כללי, צורה באלמנת להשפיע. רגע, צורה באלמנת להשפיע יש בה גם זכות ואהבות, זכיות ואוביות. עד עכשיו אמרנו כללי, לא, צריכים לדעת שככל שהאוביות יותר גדולה, אתה צריך זכות יותר גדולה לתת לה, כדי לתקן אותה. כי מה זה בעצם השוואה צורה? השוואה צורה זה צורה של יחד, צורה של אהבה. ככל שאתה רוצה להשתמש באוביות יותר גדולה, אז אתה צריך עבודה יותר גדולה להביא את זה לזכות. עכשיו, זה מאוד טבעי שזה ככה. אם אתה רוצה משהו מאוד, ואתה משתוקק אליו מאוד, יש לך יותר עבודה. לפעמים נותנים לבן אדם השתוקקות מאוד חזקה, ואז אומרים לו, עכשיו, תעבוד ביחד עם החברים בלב אחד. לא כשאתה לא רוצה, לא כשאין לך חשק, כשקשה לך. כששם אתה מרגיש שאתה מאוד רוצה, אז תבוא ליחד. מה אני ארוויח מזה? למה לא עושים לי קל? כי תהיה לך צורה באלמנת השפיעה יותר קטנה, תקבל פחות אור. אתה רוצה להתקדם, תבוא לרצונות הרבה יותר משמעותיים. ילחצו עליך הרבה יותר, הנקודה הכי פרטית שלך, הכי אהבה שלך. עד שסורקים את גופך במסריקות של ברזל. ומה תגיד? גם על זה אני אעשה צורה באלמנת להשפיעה. כל חיי חיכיתי לרגע הזה, אתה אני יכול לעשות באלמנת להשפיעה? גם את זה. ואז, כמו אנחנו רואים שהאוויות היא יותר חשובה. כי האוויות נמדדת לפי הצורה. ברור? שאלות חזרה. שאלה ראשונה. בשיעורים הקודמים למדנו שחיצוניות הכלי יותר זכה מפנימיות הכלי. ועתה אנו לומדים שפנימיות הכלי יותר זכה מהחיצוניות. אסבר ונמק. שאלה שנייה. מדוע האור מקיף אינו דבוק בכלי החיצון, אף על פי שהוא מאוד זך? ואילו בפנימיות הכלי, שהחומר שלו עבה מאוד, כן מתקבל האור ודבוק בו. שאלה שלישית, האם יש מדרג בצורה שבאלמנת להשפיע? אם כן, כיצד היא נמדדת? עד כאן היום, תודה.